יש אחת הבעיות שאתם צריכים להבין, אני אומר לשרונה בכלל. הקדוש ברוך הוא רוצה לזכות אנשים קטנים. הוא לא רוצה לזכות איזה מיליונר שנותן מעשר כזה. כי עדיין זה לא נמצא שם. עכשיו, זה לא נמצא בזכויות שלהם. עכשיו, דבר שני, מה שאנחנו עושים, זה הדבר הכי חשוב שיכול להיות בעולם. לא רק בגלל שמעורב פה מי שמחזיק את מפתח הגאולה, חיים כהן החלבן, ואת זה צריכים להבין. אנשים לא רוצים להבין. הבן אדם הזה הגיע לפה בגופו. מה זה, משחק ילדים? אם אתה לא מאמין לי, מה אתה עושה פה בכלל? אתה חושב שהמצאתי את זה? אין לך מה לעשות פה, אין לך מה לעשות פה. עכשיו, אם אתה כן מאמין לי, וכל המידע שאני מעביר, אז הוא אומר, תשמע, מה נראה לכם שבלאדם יעזוב את הממד האחר, את העולם האחר, יגיע אליי הביתה, יגיד לי, לך תעשה את הדברים האלה והאלה, ומה? תגידו אתם, ומה? ואתם תמשיכו, כאילו לא אתם, אני לא פונה לאף אחד אישית. אז הוא אומר, תשמע, לך חפש את האנשים, כי יש הרבה סיטרה בדרך, יש הרבה מרגלים, הרבה אנשים ששייכים לשבק, הרבה אנשים ש... אתם רואים, נכנסים לך לתוך הטלפון, משביטים לך אותו, מעכבים לך שידורים, מוצאים אותך מהטיק טוק, מוצאים אותך, כי כל זה למה, מה אני כבר עושה? אני רק מראה את האמת. אם היית, עכשיו אם תגיד שהוא מדבר שטויות, אז הרי כל המדינה הזאת מדברת שטויות. אז עוד אחד מדבר שטויות. אז למה השטויות שלך עם עיקר, דווקא אותם צריך להוריד? זאת אומרת שזה כנראה, זה לא שטויות. זה ממקור כל כך אמין, וממקור כל כך רציני, שהדברים האלה, הם שמים אפילו את כל האנשי הבקרה שלהם, ולמרות שאין פה קפיצה ברייטינג שלהם, הרי עדיין הם מראים לך פה 1,000 איש, או 10 אנשים. זאת אומרת, אז מה אתם מתרגשים מחיים עיקר? זאת אומרת, מה ההתרגשו? קודם כל, תדעי, רוב העשירים בישראל מוזרקים, או שאומתו, מיוחד. מה זה אומר? תראו, היה לנו מישהו שהחלבן, סיפרנו את הסיפור שלו, השאיר אותו. סיפרתי, אני לא אחזור על זה עוד פעם. השאיר אותו, בזכותו הוא נהיה עשיר מאוד, נהיה הבעלים של איקאה, של סופרסל, של הרבה רכוש ואדמות, ויום אחד הוא פשוט מת. הוא היה בשיא כשירותו רפואית וכשירותו. לי אין ספק שהורידו אותו. הם לא סובלים שאנשים בודדים יהיו עשירים והם לא בשלהם. ובטח ובטח חרדים. עכשיו, כשחרדי מאמין למערכת בית המחלות ומזמינים אותו לבדיקה, ובאותה בדיקה מחדירים לו את סם המוות, אז הוא ימות. ולא אתה צריך לקבל חיסון, הוא אומר, מה הבעיה, מפשיל? הוא קבל, באמת. לא למחרת, לוקח זמן, מבצע לו שם גידולים, מבצע. אז עכשיו, אז זאת אומרת, השיר הזה לפחות, אותו שלום פישר, הוא ככה מת. ככה הוא מת בדיוק. אז יש לו בנים ונכדים וצאצאים. אבל לצערי, בניו של החלבן הקדוש, לא מעניין אותם רוחנית. לצערי. אז את התפקיד הזה אני קיבלתי. אומרים שתלמיד של אדם הוא כאילו הולידו. אז אנחנו נמצאים במצב שכאילו אתה הבן, ואתה עושה את השליחות. וגם משמיים הרי מכוונים את הדברים. לא סתם שפתאום אומרים לך, לך תעשה שליחות. והשליחות הזאת היא לא באה להרשים אף אחד כאן, ואני לא באתי פה לעשות... אני מבין שהקשיים, אני מדבר עכשיו בפן האישי, הקשיים האלה הם גם חלק מתוכנית אלוקית. הם גם חלק מ... זאת אומרת, חוסר זכויות של עם שלם. אבל אנחנו מתעקשים, כמו נחשון בן עמינדב, נקפוץ לים. לא אכפת לי שהים הוא לא ים, מה שנקרא, שהים רוצה להטביע. אז לכן אנחנו עושים פעולה כזאת. מה זה אומר אנחנו? זה אני והאנשים הטובים שמצטרפים. שמצטרפים, שבאים,
ומאמינים, מאמינים באמת שזה, שכאן נמצאת האמת. עכשיו, שתדעו לכם דבר אחד, יש בדרגת, גם בבורא עולם, זאת אומרת, שאתה רוצה לחבור לבורא עולם, אז יש כמה רמות בחבירה. יש את הרמה הכי פשוטה, שהיא רמת האמונה. רמת האמונה, זה אתה יודע, אתה יכול להגיד למישהו, תשמע, יש פה מאחורי הקירות פה, יש עולם אחר. ואם הבן אדם הזה סומך עליך ומאמין לך, אז אגיד, וואלה, אתה יודע מה, אם אמרת לי ואני סומך עליך, אז מאחורי הקיר יש את מה שאתה אומר. אז הוא מאמין. אבל זאת רמה של בסיסית של אמונה, שהיא בעצם רמה נחותה או פחותה, כי היא יכולה להיות לא אמיתית. ולכן כשאתה רוצה לעבוד את בורא עולם, או שאנחנו רוצים לראות אותו ממש, אז אתה קודם כל חייב לדעת, שיהיה לך ידיעה שבאמת יש משהו מאחורי הקיר. וזאת רמת הידיעה שאותה אתה צריך לחפש. ואיך אתה מוצא את הידיעה? באמצעות אותו דעת שחסרה לך. כמה שאתה משלים את הדעת, אז ככה גם אתה משלים ידיעות, אתה גם יודע לפצל בין חושך לאור, בין שקר לאמת, כי רק דרך זה אתה יכול להבין איך הדברים האלה נעשים. אז זאת אומרת, כמה שאתה יותר חותר לאותה אמת, וככה שאתה יותר נכנס לעומקים שבה, ואתה מגלה שהכל סביבך הוא שקר, ואתה גם צריך להיות ממש בן אדם חסר יכולת תובנה בסיסית, אם אתה או את לא רואים שהממשל הארור הזה מחר את עמו. לא מחר בעבר, אלא מוכר כל רגע נתון. ואם תראו שלפני, רק שתבינו לאן אתם הולכים, כי הקדוש ברוך הוא עשה את הכל שנזעק אליו. לא להתפלל, להתפלל זה כבר פסה מהעולם. זה לזעוק אליו. למה? תראו, בואו תבינו רגע את המצב של כולנו. נתנו לאיש ארור, ארור על באמת, על בלעם, שקוראים לו ביוב, ששולט פה ואורס כל חלקה טובה ומביא את העם הזה לאבדון. ויש פה לפחות מיליון מטומטמים מחושפים שבוחרים בו שנה אחר שנה. כשלא רואים שהוא הורג אותם, שהוא מזריק להם ואין שום מגפה. כשרואים שכל הממשל שאיתו וכל הפרופסורים למיניהם וכל היצורים ושר השבק ושר הביטחון וכל השקרים האלה, הוא בעצם הביא את כולנו למצב שאנחנו נמצאים. עכשיו זה לא הוא, זה בורא עולם, שאומר שבשביל להחזיר עם כשעורף, אני שם לו מלך שיהיה יותר מאמן הרשע, וזה בדיוק נקודת הזמן שלו. בשביל זה פורים הוא הזמן של המסוגל להתהפכות. אם בפורים השנה לא תהיה גאולה, 7 שנים של תופת, שהשואה בגרמניה עם משחק גוגויים לידה. וכל אלה שרוצים באמת גאולה, צריכים לקום ולהתאחד ולהבין שהחיים שלהם בסכנה קיומית, וזה לא צחוק וזה לא פוליטיקה. כי אם לא הבנתם שהתוכנית האלוקית זה ששמים עלינו מלך שגזרותיו קשות. הוא אומר כשל אמן, אבל זה יותר משל אמן. כי אמן ביקש להשמיד ולהרוס ולחלות ביום אחד. פה זה באיטיות. מוות קשה. מוות של זריקות.